אנשים מרוכזים בעצמם, מאוד. בעולם מושלם, אנשים היו... נחמדים יותר. כן. חופשיים. עשירים כולם. או לא עניים, או חיים טוב. מנסים להבין את האחר. היום למדתי את זה בשיעור. מחייכים כל הזמן. כל הזמן. הם אוהבים אחד את השני. בלי לסנוע. לשבור את העניין הזה של גבולות ומה שלי, מה שלך, ולהחליט שזה שלנו, זה כדור הארץ. בעולם מושלם, אנשים לא היו שופטים אחד את השני על סמך דת, גזע ומין. אבל זה לא היה מגניב, זה לא היה כיף. כאילו, כולם היו אותו דבר, ולא היה לנו את הקהילות השונות או עדות שונות, וכולנו היינו אותו דבר. אם הייתה אהבה בעולם יותר מאשר יש היום, אז העולם היה לפי דעתי הרבה יותר מושלם. הכל היה כיף, הכל היה שמח, הכל היה מאושר. אנשים בסופו של דבר צריכים להשלים אחד את השני. והיה איזשהו עולם אוטופי, שזה באמת לא יקרה אף פעם, אבל סבבה. אין עולם מושלם.